שלום, אנחנו עכשיו בודקים איך אני מקבל את המעקב, איך אני עושה את הבדיקה, כל מה שהתלמידים עשו. אנחנו עכשיו עושים את זה במתמטיקה. שימו לב, אני נכנסתי כמובן עם שם משתמש וסיסמה של מורה, נכנסתי למתמטיקה. במתמטיקה יש תיקייה שלי שזה בעצם כל העבודות של התלמיד, הוא שומר פה, אבל אני כמורה נכנס ליומן מורה. ברגע שאתה נכנס ליומן מורה, אתה רואה את כל הכיתות שלך. כרגע יש לי למשל כיתה מסוימת, יכול להיות שיש עוד כמה כיתות. נכנס לכיתה ד' 2. שימו לב, אני רואה פה מגוון עבודות חדשות, אוקיי? אם אני מסמן כולם כנקראו, כל העבודות שנמצאות פה נעלמות. בעצם עבודות חדשות מראות לך את תמונת מצב. אתה צריך להיכנס פעם בשבועיים, פעם בחודש, לראות אם הם שולחים עבודות. יש לך שתי אפשרויות. יש לך דוח לפי פעילות, שזה דוח כיתתי, או דוח לפי תלמידים. בואו ניכנס בדוח לפי תלמידים. נכנסתי עכשיו לפי תלמיד. אני יכול לבחון למשל תלמיד מסוים, נגיד נכנסתי לתלמיד הזה. אני רואה עכשיו את שתי הפעילויות שהוא עשה, את הפעילות הזאת ואת הפעילות הזאת. אני רואה למשל מתוך 20 שאלות, 15 שאלות הוא הצליח, 5 שאלות הוא טעה, אני רואה את השאלות גם שהוא טעה. נניח, אתם רואים שיש פה משוב מורה, ליד כל פעילות יש משוב מורה. אם אני נכנס עכשיו למשוב מורה, אני רואה את הפעילות שהוא עשה, אני רואה את הטעויות שלו, אוקיי? אני יכול לכתוב לו, נאור, כל הכבוד עליך לסיים, נגיד, לתקן את המשימה, אוקיי? ואז אני שולח לו, הילד בכל מקום שהוא נמצא, יכול לחזור לפעילות הזאת, יש לו איזשהו עיפרון, אני כרגע מורה, לא יכול להיות, והוא יכול להמשיך את הפעילות מאיפה שהוא נמצא, בבית הספר, בבית, זה לא משנה. זה בעצם, עוד פעם, יומן מורה, דוח לפי תלמידים. אם אני חוזר לדף של היומן מורה, יש לי גם דוח לפי פעילות. בדוח לפי פעילות אני רואה את הפעילויות שהם עשו עד עכשיו בכיתה. נניח שאני רואה פה פעילות עם 19 תלמידים שעשו אותה, 13 ילדים, 9 ילדים. אני עכשיו בוחר את הפעילויות שאני רוצה ומבקש הצג דוח. הוא עכשיו מציג את הדוח של הכיתה השלמה. שימו לב, למשל, מתוך 19 ילדים, בסוגריים, ציון ממוצע 97. יש לי מיפוי כיתתי. מתוך 13 ילדים, שימו לב, ציון ממוצע 38. גם פה יש לי את המיפוי הכיתתי. אני יכול להיכנס למיפוי הכיתתי. במיפוי הכיתתי אני רואה בעצם בלחיצה אחת את כל מה שקורה עם הכיתה. אני יודע למשל שיש ילדים שטועים, יש ילדים שלא מגישים את העבודה. אני יודע למשל, לפי סך הכל תשובות לא נכונות, אני רואה שלמשל שאלה 13, הרבה ילדים טועים. אני רואה שבשאלה 20 הרבה ילדים טועים, שאלה 18 הרבה ילדים טועים. זאת אומרת שאני יכול לטפל באופן נקודתי עכשיו בבעיה, אני יכול לחזור לפעילות הזאת, להסביר אותה בכיתה, ללמד אותם בצורה אחרת, אבל אני פה בלחיצה אחת רואה את הקושי של הכיתה. זה בעצם מיפוי כיתתי.